רוצים להגיד שלום לדוקטור מיכאל הלברטל, מנהל בית החולים רמב"ם בחיפה. דוקטור הלברטל, בוקר טוב אדוני. בוקר טוב. ואם אני יכול לזקק את מה שאתה הולך להגיד עכשיו בעצם, זו זעקת הרופאים, זעקת מערכת הבריאות מבפנים, מתוך הקישקס, על התקציב שמתגבש. אנחנו אומרים, כולנו עסוקים בקורונה, אבל האיום הקיומי על מערכת הבריאות הישראלית לא נמצאת בקורונה. האיום הקיומי למערכת הבריאות זה מתווה האוצר, איך מייבשים את מערכת הבריאות הישראלית, ואיך באמת מטילים סנקציות על שירותי הבריאות שאנחנו נותנים לאזרחי מדינת ישראל. ואני חושב שהאירוע הנוכחי והכוחניות של האוצר, שמזהים שהם חושבים שיש להם הרבה כוח כרגע, כנגד מערכת הבריאות הציבורית, צריכה להטריד כל אחד מאזרחי מדינת ישראל. אבל איך אתה מסביר את זה, איך אתה מסביר את זה, דוקטור הלברטל, שאנחנו נמצאים בנקודה של שנה פלוס, שנה וחצי עוד מעט, בתוך הקורונה, כאשר נחשפו כאן הרבה מאוד חורים, אם תרצה, בתוך המערכת, הרבה מאוד מעשים קשים של ייבוש, כמו שאתה מתאר את זה, ועכשיו אנחנו נכנסים לתוך ממשלת שינוי, לכאורה, שהולכת באותה הדרך בדיוק כמו סימן טוב, בר סימן טוב, וכמו קודמה, וקודם כל החבר'ה. מה משובש פה בהבנה? מה שמשובש זה משהו מאוד בסיסי. זה הפער בין סמכות לאחריות. כן? מה שקורה כרגע, שבידי ילדי האוצר יש את כל הסמכות לקבל כאן החלטות איך לתקצב את מערכת הבריאות, למשל, עם אפס אחריות. מי שנוטל באחריות זה משרד הבריאות ואנחנו. ואנחנו פה כדי לחזק את משרד הבריאות באמירות שלו, המאוד של משר הבריאות של השר אורוביץ, כנגד התקציב המוצע שאין בו חזון, אין בו עתיד, אין פה שום דבר שיוביל לאיזשהו קידום או למידה ממה שעברנו בשנה וחצי האחרונות. זה פשוט נורא ואיום. ואנחנו, שוב פעם, לנו אין, כל הרעיון של התקציב הנוכחי, זה איך לגרום ליבוש של המערכת ולהטיל סנקציות יותר גדולות. אם אני לא אעמוד בתקציב שהוא איננו תקציב שהוא סביר בכלל לתוך מערכת בריאות, מאיימים עליי בפיתורים. זה פתרון המערכת, כן? פתרון המערכת הוא כוחניות ושליטה, ולא לתת תקצוב ראוי לאזרחי מדינת ישראל. הבריאות זה ערך בסיסי של אזרחי מדינת ישראל, ואנחנו נלחם ולא ניתן לילדי האוצר לפגוע בזה. מיקי, בוקר טוב, מה שלומך? תראה, אני חייב להגיד לך, אני חייב להגיד לך משהו, ואנחנו מכירים הרבה שנים, הבעיה היא לא רק כסף. אנחנו רואים נהירה אדירה של רופאים מהדרגה הראשונה, מהמערכת הציבורית לפרטית. אנחנו רואים שיש הידלדלות, למעשה רק המתמחים נמצאים בבתי החולים. צריך להקים כאן פורום דחוף, ועדה להצלת המערכת הבריאות הציבורית, כי אנחנו בכיוון לא טוב. כסף זה מאוד מאוד חשוב, אין לי חילוקי דעות איתך, אבל זה לא רק. יודע, אבל זה בדיוק חלק מהעניין. נכון. אם אתה מכיר את החוק המוצע כרגע, יש הסתה פיזית, מסיבית, של האוצר לרפואה הפרטית. הם עושים את זה ביוזמתם. נכון. הם מעבירים אנשים עם תופש 17 לרפואה הפרטית, על חשבון הרפואה הציבורית, מייבשים את הרפואה הציבורית, זה מה שהם עושים. הפועל היוצא מזה, שרופאי בתי החולים הולכים לרפואה הפרטית, מששם מדינת ישראל, כן? הממשלת ישראל, יחד עם האוצר, מסיתה את הפעילות לרפואה הפרטית. זה מה שקורה בדיוק. אני מסכים איתך. זה מה שנעשה בחוק התקציב הנוכחי. אתה יכול להגיד לי, דוקטור הלברטל, שבתקציב שמתגבש, אני מניח שיהיו שינויים, כי ככה זה עובד, ויש עוד הרבה זמן עד הכנסת, וזה רק בממשלה, ומסגרת, עזוב, יהיו שינויים, ברור לגמרי, בטח עם ממשלת 61, בסוף תקבלו את מה שאתם רוצים, לא את הכל, אבל לא מעט. בנתונים הקיימים כרגע, מערכת הבריאות היא מה? היא מדרדרת, היא נופלת. אמר לי פה הורוביץ לפני שבוע, אני מבטיח שאותם רופאים, 600 נדמה לי, שהוכנסו למערכת בשנה האחרונה, הם מקובעים עכשיו, זהו, הם לא יזוזו משם, הם חלק מתוך המערכת. על פניו נשמע טוב. המערכת תדרדר, המערכת, בואו, הנושא של התקינה, זה חלק אחד קטן מתוך המערכת. יש שם נושאים מאוד משמעותיים, אחד, זה כל הנושא של ההתחשבנות בין בתי החולים הממשלתיים לקופת החולים.
ששם רוצים להגביר את ההנחות. אנחנו יודעים כבר היום שההנחות שניתנות למבטחים גורמות לכך שהמערכת הפסדית, ורוצים עוד להגביר את ההנחות. אנחנו רואים את קצב גידול האוכלוסייה, ואנחנו מדובר שהם מנסים לתת חוק לחמש שנים. קצב גידול האוכלוסייה, קצב הזדקנות האוכלוסייה, היא כזאת שבעצם יגרום לשחיקה עוד יותר גדולה של תקציב המערכת הבריאות ובתי החולים. הפועל היוצא הישיר בזה, וזה נאמר בריש גלי, זה להוריד את איכות וכמות ונגישות הטיפולים הרפואיים שניתנים בתוך בתי החולים. זה המטרה. ואזרחי מדינת ישראל צריכים להבין מה המשמעות של הדברים האלה. הפעילות של בתי החולים תרד משום שאנחנו לא נוכל לקיים את הפעילות הנוכחית בתקציבים הנוכחים. ומי שיסבול מזה זה אזרחי מדינת ישראל. אני, אתם, ההורים שלנו והילדים שלנו. דוקטור הלברטל, דברים נכוחים, נהיה איתך בקשר. תודה רבה על הדברים האלה. תודה רבה לכם, ואנחנו נלחמים, לא ניתן לזה לקרות. מנכ"ל רמב"ם, תודה רבה.